נורא קל לייצר שיהיה מספיק, אבל החלטנו לדאוג בכוונה שלא יהיה מספיק. יש למישהו דוגמה איך אנחנו דואגים בכוונה שלא יהיה מספיק ממשהו? חמאה? זה דוגמה מצוינת, כן? תדובה, בכוונה עושים שלא יהיה מספיק, כי הם רוצים מחיר יותר גבוה, נגיד, במקרה הזה. העניין הוא שאין בעיה, אין שום בעיה טכנית, טכנית. מגיע ביל גייטס אומר, שם את ההון שלי, אפשר לדאוג שיהיה חמאה פה? אפשר, כן? לעומת זאת 500 שנה אחורה, גם המלך לא יכולה לדאוג לזה. וכשאנחנו רוצים כזו כמות של תפוחי אדמה, אבל יצרנו בטעות כזו כמות, אז אנחנו בשפע, ומה קורה למחיר של תפוחי אדמה? יורד. יורד, צונח, ומי לא אוהב את זה?